גשם שוטף, חברי כיתת הכוננות כפר גלעדי, בחינת רחבת האריה, לאחר ביטול הטקס הממלכתי, מכינים את הטקס האלטרנטיבי, שגם הגשם לא עוצר אותנו. אני יודע שהטקס חייב להיות קצר, כי משם מההר הזה רואים כל דבר שאנחנו עושים פה עם הטלסקופים שלהם. זר לא יבין זאת, אבל לארגן את הטקס הזה אתמול תחת גשם שוטף, מילא כל אחד ואחת מאיתנו בתחושת שליחות. אני רז מלכה, בן קריית שמונה, יחד עם אלפי תושבים ותושבות מכל קצוות הגליל, עומדים על הגבול ומוכנים להקריב את נפשם על שמירת הגבול הזה. ושם בפנים הארץ נוסעים ונותנים בלי סוף, אם לאשר את התקציב או לא לאשר. זאת אומרת, אם לעזור למגיני המולדת או לא. מי שאחראי למציאות שבה הגליל נטוש זו הממשלה. תושבי הגליל מעשו במי שמכנים את עצמם מנהיגים ושהגיעו לכאן בעשרות השנים האחרונות בכל פעם כדי לנאום, להציר הצרות, לבטא ביהירות דברי רב על הרתעה, ביטחון ועל קידום הגליל ובנייתו. גם טרומפלדור ידע שחייבים לשמור על הצפון. אני מבקש להדגיש שאיננו מאבדים את הצפון ברגעי מבחן. אני קורא מכאן לממשלת ישראל, אל תפקירו את הצפון.